שיר לחנוכה, כתבה ריקי זקן. חה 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 חנוכה, אז לא לי סופגניה רכה רכה. טעים לי, כה טעים, למשך 8 ימים. יא, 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 חנוכיה, הנה לי אור גדול וסופגן יא. חה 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 חנוכה, חג אורות גדולים, חג על הסביבונים, למשך 8 ימים. חה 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 חנוכה, אזלו לי סופגניה רכה רכה. טעים לי, כה טעים, למשך 8 ימים. יא, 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 חנוכיה, הנה לי אור גדול וסופגן יא. חה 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 חנוכה, חג אורות גדולים, חג לסביבונים, למשך 8 ימים.